אני רוצה להכניס אורח שאני אישית מאוד אוהב, אני לא מכיר אותו הרבה זמן, אבל מרגיש כאילו גדלנו יחד, למרות שלא. ובטח אם היינו גדלים יחד, כל אחד מאיתנו היה יוצא קצת אחרת. אז אני כבר מכניס את בנימין אברהם גואטה, תשארו איתנו ושתפו את השידור, ממש שווה. אני תכף אשים גם קישורים לשיתוף השידור, סופר דופר. שלום, בוקר טוב. בנימין אברהם. מה שלומך? אני טוב, תודה. איך אתה? הודו לשם. יופי. הודו לשם, ברוך השם. מה אתה אומר? אני בדיוק עליתי לשידור לפני, ואתה סיימת את לפני שהעלית אותי באיזה משפט שמישהי אמרה לך, לגבי העמידה בתור. אשתי אמרה לי, אשתי אתמול בלילה. היא כל כך חכמה במה שהיא אמרה לך את זה, אחי. אתה צריך להבין, אתה צריך להבין, אנחנו יודעים שגדולי ישראל בכל הדורות, גדולי ישראל בכל הדורות, יראו להם את הקץ והם אמרו שהם לא רוצים להיוולד בדור הזה. הם לא מסוגלים. ואתה צריך לחשוב על זה, עצם העובדה שאנחנו נמצאים בדור הזה, שהוא דור הפלגה, פני הדור כפני הכלב, אם יש עוד, יש עוד קיום של הבורא בינינו בתקופה הזאת של העולם, שהיהדות לא כדת, כמהות, מתקיימת בנו, שאנחנו מרגישים את עם ישראל מתחבר בזכות היהדות שלו, והיום יותר מתמיד הפכנו להיות עם ישראל שהמהות שלו יהודי, וזה לא היה עד לפני שלושה שבועות, היינו במקום אחר לגמרי. נכון. היהדות, הדת היהודית, פלגה בין עם ישראל, ובמהות שלו היהודית, שלו כיהודי. ועם כל הצער והכאב, האסון הזה שבא עלינו, הוציא את הדבר הזה, הטוב שיש בתוך זה, והוא הרחיק את הדבר הרע שיש במושג של היהדות, של מלחמת יהודים, וזה קירב בינינו. אז כמו שאמרת, אחי, אנשים לא יכולים אפילו להבין את הרעיון, מה זה לעמוד בתור, להיוולד בעידן הזה, בעידן של גאולה, אחי, בעידן של הצמח צדק. וזה לא רק יהודים. תתאר לך שכל מי שנמצא היום על אדמת הקודש בארץ ישראל, גם פליטים שהגיעו מסודן, הגיעו מאריתריאה, האנשים האלה, הם זוכים להיות חלק, אחי, מדבר שהוא ענק. וזה לא במקרה שהם עברו לפה דחפו את עצמם. זה משהו שהוא מכוון. גם אותם בישמעאלים, אלה שיושבים בעזה, ערבי ישראל, כל הדור הזה, הוא מדויק. איך שלא נראה את זה. הוא מדויק. ואנחנו עכשיו נמצאים כזה בסוף סיטואציה, אתה יודע, אני יושב הרבה מול הטלוויזיה. אבל אם אתה פותח את הפייסבוק, אתה רואה סטורים של אנשים, אתה רואה הרבה שמחה. הטלוויזיה גונבת לנו את הדעת. כן. רוצה למשוך אותנו למקום הזה של ה-state of mind, של השואה, היא רוצה להוריד אותנו לשם, וזה בסדר גמור, היא עושה עבודה גם. כי אני חושב היום באמת יותר מתמיד, מכיוון שזה נקרא דור אחרון, דור גאולה, הדור לא שלי ושלך, אלא מי שחווה היום את הדבר הזה על הבשר שלו, זה הילדים שלנו. הילדים שלי, שזה בני הדור הזה, הילדים שהיו במסיבות האלה, הם קיבלו את הבומבה הכי גדולה. וראיתי גם איזה פוסט שרשמו בפייסבוק, שר החינוך, במקום לקחת אותנו לסיורים בגטו אושוויץ וזה, תיקח אותם לבארי. וזה נכון. לא נשכח ולא נסלח, למשוך לך בהסך דעת מה שהיה לפני 70 שנה, זה לא מעניין, אנחנו פה היום. ופה, אנחנו נמצאים במלחמה בינינו, של בונייך ומחרבייך ומחיצו. אז אני אומר, מכל הדבר הזה אנחנו צריכים לזכור דבר אחד מאוד חשוב, שי. זה הזמן הכי נכון, הכי מדויק, ומתוך המקום של המשבר צריך לצמוח דבר חדש לגמרי. להבין
שלא נשכח ולא נסלח, זה שייך לאנשים האלה שיושבים פה בהנהגה היום, והם מנגנים על הדבר הזה ולעשות הסכי דת לדור האחרון. בלי השואה, עם כל הצער והכאב, לא הייתה שיבת ציון. אנחנו צריכים לזכור את זה. ובלי מה שקרה באוקטובר 7, לא יהיה תקומה לעם ישראל. אז השואה הייתה שיבת ציון. ב-17, 7 באוקטובר, זה היה התקומה של עם ישראל. התקומה של עם ישראל, שעד היום לא היה עם, היו מפולגים. היו ממלכת יהודה, ממלכת ישראל. אלה מול אלה, אלה כנגד אלה. ובהסך הדעת שהם שלהם, של ההתקוטטות והמריבה, איבדו את העיקר. כמו שכתוב בנבואות אחרית הימים, והשיבותי לב אבות על בנים. הדור הישן צריך לפנות דרך לדור החדש. דור שהוא גודל עם ערכים, עם עקרונות, עם חוכמה, עם מדע, מאוד מדויקים, מאוד מבינים, יודעים מה הם רוצים בחיים. דור שרוצה לרקוד, דור שרוצה ללכת ללמוד, דור שרוצה להתעסק באומנות, דור שרוצה ללמוד ספרות. לא רוצים מלחמות, אבל בשביל להגיע לשם צריך גם להילחם. ואנחנו נעשה את זה, אנחנו כהורים צריכים לעזור לילדים שלנו להגיע למקום הזה, כי אנחנו לא נחיה פה עוד 120 שנה. אנחנו צריכים לעשות הכל בשביל להשאיר להם נחלה אמיתית, נחלה טובה, ולתקן את אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. בעזרת השם, אני באמת רואה את הדבר הזה קורה. צריך לזכור שמה שמציל אותנו היום, מהאויבים שלנו ומעצמנו, זה האחדות. ולשם כולם צריכים לכוון. המערכה הזאת תיגמר, ויהיה לנו, דלתות יפתחו למהלך חדש של הנהגה חדשה של הכל. ובעזרת השם אנחנו צריכים לזכור, שבשעת אמת לא הייתה לנו הנהגה, היה לנו אחד את השני. ואת זה אנחנו צריכים לזכור. ועל זה אנחנו צריכים לשים את הדגש. לא עוד אנשים שאומרים לך, אלה עשו ככה ואלה עשו ככה. עם ישראל זה מלשון יחיד. עם. לא עמים. עם ישראל אחד יחיד ומיוחד. שמאוחד ברצונות שלו, מאוזן ברצונות שלו, שחוזר לערכים ולמוסריות, לערבות הדתית ולעין טובה. זה היה הפתיח. זה, אתה מדבר על הדור הצעיר, החדש, ואני יודע באותה נשימה שזה גם דור שלא ידע את יוסף. זאת אומרת, הרבה דברים, נכון שנחסך מהדור הזה, נגיד מלחמות, עד הלום, אבל גם זה דור שהשכיחו ממנו, לא מכולם כמובן, אבל השכיחו מהם הרבה דברים טובים של המסורת שלנו, של ה... אתה יודע, אני חילוני, כאילו אני לא דתי, אני מאמין, אבל גם אני בחילוניות שלי, כשהיום כיפור, אז הייתי בבית כנסת. זאת אומרת, עשיתי דברים שהיו קשורים למסורת, גם אם לא שמרו אצלי שבת מדי שבוע. והיום החילוניות או החילון של החילונים, זה כבר דור שלישי של חילוניות, או אפילו יותר, כן? מהתנועה הציונית, שבעצם הרחיקה אנשים מהיהדות שלהם ומהתורה. אז אני אומר, איך הדור הזה, שאתה יודע, הוא לא פשע, הוא נולד לתוך הטלפוניה ולתוך האינטרנט ולתוך הבליל שטף של מידע שהרבה ממנו הוא גם סתם נועד לבלבל, איך הדור הזה ימצא את הדרך שלו באמת, בלי כל הסחות הדעת, ובאמת ידע להפריד את המוץ מהתבן ולדעת מה נכון לו, בטח כשהוא דור המשך של עם ישראל? אני אגיד לך, התשובה היא מאוד ברורה, מאוד. ועניינית. יש לנו דרך של תורה, שהיא דרך של מצוות. אני לא מדבר איתך על מצוות של לברך או ליטול ידיים או משהו כזה. המצוות של בן אדם לחברו, שעליה מבוססת כל התורה למעשה. יש לנו את יום כיפור שאומר לך שבן אדם למקום הוא מחפר, ובן אדם לחברו הוא לא מחפר. זאת אומרת, שכל היום, מי שהיום צם ביום כיפור, ואני יכול להגיד לך את זה בהכללה גמורה, אוקיי? זה ברכה לבטלה, זה ציווי לבטלה, כי אנשים צמים באופן אוטומטי, אבל אני בטוח שהם לא תקנו
יום לפני, שיש להם את ההזדמנות, את העניין של הבן אדם לחברו, כיבוד הורים, חברים, פגעת, העלבת, הלבנת פני אדם, פגעת בו, גנבת אותו, השקת אותו, רימית אותו, עשית לו. אתה צריך ללכת לפתור את הדברים האלה ביניכם, את הדבר הזה, ולצום בשביל עניינים של בן אדם לחברו, אבל בן אדם למקום. אבל עם כל זה, גם השם יתברך כותב בפירוש שיש גמרות מפורשות על העניין. שאם היו כל ישראל עובדי עבודה זרה, והיה בהם אחדות, הייתי מוכל. זאת אומרת, שכל העניין, כל העניין של מסורת, שהיא לא מחוברת לאהבת ישראל, ללימוד זכות ועין טובה, איש על רעהו, שלנו כיהודים, לא כדת, כמהות של יהודי, שכל המהות של היהודי זה רחמן, ענב, ויודע למחול. זה מה שהמושג של היהודי, המהות שלו מדברת עליה, ולא מדובר על עניין של מצוות, ולא עניינים דתיים של דת, כי זה לא יהדות. יהדות של דת זה משהו אחר לגמרי, ואפשר לפרש, להסביר את העניין עוד בצורה מאוד מפורשת של הפרדה של דת ממדינה, ולא ניכנס לפוליטיקה, אבל הדת נכנסה לתוך העניין של המדינה, של הפוליטיקה, וזה למה שאתה שואל אותי איך אנחנו איבדנו את המסורת, ברגע שהדת נהייתה בתוך הפוליטיקה, ואנשים רואים את זה בעיניים, בתקשורת, איך זה נראה, אתה מקבל סלידה מהדת, אבל לא מהיהדות. לא מהיהדות. יש מושג גם מתוך הגמרות, שיש עניין לסנות את הרבנות. ואני לא מדבר על שנאה חלילה, אבל להבין את העניין, שהיהדות כדת, שהיא נכנסת למקום של דת, בהגדרה של דת, היא מביאה איתה את כל הדברים שכל דת שקיימת בעולם, ובואו ניקח את שלושת הדתות העיקריות, יהדות, אסלאם ונצרות. אם תסתכל על הדת עצמה, לא על הדת, אלא על המהות של היהודי, של המוסלמי ושל הנוצרי, מדובר במהות של שלום אצל כולם. דת האסלאם, האסלאם, לא הדת, האסלאם, לא מדבר על רצח ופגיעה בבני אדם, הוא שולל את זה מכל וכל. הדת לא. והעניין של היהדות, של התורה, זה עניין של אחדות, בצורה טוטלית. חף זכות ועין טובה, אין מצב, אומר לך, השם יתברך, גם אם אתם עובדי עבודה זרה, אבל יש בכם אחדות, זאת היהדות, זה המהות שלה. וגם באסלאם, וגם בנצרות, זה אותו עניין. אז איך יכול להיות שכל הדתות האלה העיקריות, נלחמו ורצחו אחד בשני כל השנים, כי זה הפך לדת, ובדת פרשו את הדברים לעניינים אינטרסנטיים, לעניינים של עבדות, לעניינים של כסף, לעניינים של כל מיני דברים, ואיפה שאתה לוקח את דבר השם ואתה שם עליו סטיקר ותג מחיר, פה מתחיל הבעיות. איך הדור שלנו חוזר לדבר הזה? כמו שאמרתי לך, יש דרך של תורה שהיא דרך של ציוויים, שמי שהולך בדרך של תורה, הוא בוחר בדרך של תורה, אבל הוא לוקח על עצמו ציוויים. עכשיו אני צריך לשתות מים, אני רוצה לשתות את המים, אבל אני צריך לברך קודם כל, זה המצווה, מצווה ולשאול ציווי. ויש אנשים שלא מכירים את התורה, ולא הולכים, מכירים את התורה בדרך אחרת, אבל לא הולכים בדרך של תורה, לא בחרו ללכת בדרך של דת, הם שותים את המים. והמים שהם שותים מבורכים כמו אלה של זה שמצווה לברך עליהם. למה? יש להם דרך ארץ. בדרך ארץ שקדמה לתורה, אתה מקיים את כל התורה כולה. ומי יותר חזק מבחינה רוחנית, זה שהולך בדרך של ציוויי תורה, או זה שהולך בדרך ארץ? בוודאי שזה שהולך בדרך ארץ. אתה יודע למה? כי הוא מקיים את התורה בלי שאף אחד אומר לו. הוא בן אדם. קל וחומר שלא תגנוב, קל וחומר שלא תרצח, קל וחומר שכבד את אביך ואת אמך, קל וחומר. וכמה זה חמור שאם יש לנו ציוויי דאורייתא, ואנחנו מניחים תפילין בבוקר, וחוזרים על כל הדברים ומשננים אותם בבוקר, ויוצאים לרחוב, ועושים בדיוק הפוך. אז למה התחלת עם זה בכלל? אולי עדיף להיות בני אדם, במקום להיות אנשי דת יהודית,
או פשוט להיות יהודי, שזה מלמד זכות ועין טובה וחב זכות אחד על השני בערבות הדדית. אז איך הדור שלנו יחזור לערכים? יש לנו עניינים שהם צריכים לחזור אחורה בהם, בוודאי. פרצנו המון גדרות. פרצנו המון גדרות ערכיים ומוסריים, השחטנו. הדור הזה לא אשם. לדור הזה הוא דור צעיר, יש לו הורים. ההורים היו עסוקים בעצמם, בצער שלהם, בפרנסה, במרדפים אחרי הדברים שהם חשובים, אבל לא הכי חשובים. בסופו של יום הדור הזה ישלם את המחיר. ואני בטוח שאנחנו כולם למדנו פה היום שיעור מאוד חשוב. שיעור מאוד חשוב. והילדים שלנו מאוד מרגשים אותי. מאוד. הם הולכים לצבא שאין להם על מה. הם נלחמים ומוסרים נפש שאין להם על מה. הם נהרגים פה. בגלל שחברים שלהם פגעו בהם, גם לא אם אתה לא מכיר אותו אישית, הדור הזה מחובר מאוד אחד לשני, פגעו להם במקום של הכיף, במקום שהם משתחררים, במקום שהם עובדים, פגעו להם במוזיקה, פגעו להם בנחת שלהם, במה שנשאר להם, אין להם עבודה, אין פרנסה, לא יהיה להם בתים, הם גרים בתוך בית עם הורים, הכל פה קשה, הכל כלום, לקחו להם את הדבר היחיד, שהיה להם בו נחת, במוזיקה ולרקוד. ועל זה הם יוצאים למלחמה, הילדים האלה. כל הרעש של הפוליטיקאים מסביב, אנחנו נעשה, אנחנו נשאות, נשמיד, נעשה. היה לכם 75 שנה לעשות את זה. 75 שנה. 75 שנה שחטו פה את ההורים של הילדים האלה, וגרמו להורים שלהם להוריד את העיניים מהילדים, ולהיות עסוקים בלאכול ובלשתות. הפכו את כולם לחיות. ובשעת אמת, בשעת אמת, מי שמאכיל את החיילים, זה ההורים שלהם. מי שקונה להם ציודים, זה ההורים שלהם. מי שיורד אליהם להיות איתם כל יום בשטח, זה ההורים שלהם, זה החברים שלהם, זה המשפחות שלהם. עם ישראל, שבט אחים ואחיות, אחי, עם, לא אזרחי ישראל, לא אזרחי מדינת ישראל, עם ישראל שחי בארץ ישראל. אמת. וזה מרגש מאוד. לא צריך להיות מזה בצער, אבל לא צריך, לא נשכח ולא נסלח. לעצמנו, לא לאף אחד אחר, אם אנחנו נחזור על אותם טעויות עוד הפעם. אם אנחנו כהורים נמשוך את הילדים למקומות, שמאל, ימין, לא, זה באתי ממפייניקים, אנחנו מפה, אנחנו לשנה שתעזבו את הילדים האלה כבר בשקט. תלכו רק אחרי מי שיבטיח לילדים שלכם, לא ביטחון ולא כלום, שיהיה להם בתים וזה, הם ילחמו בשביל הכל, אבל לא לשלוח אותם, ילחם בשביל שום דבר. לא לשלוח את הילדים האלה הכי להילחם ולהרג בשביל שום דבר. אם אחד הלך, יישאר לחבר שלו, לא שכולם ילכו, כולם יפלו, וגם אחרי זה לא יישאר לאף אחד כלום. עולם כמנהגו ינהג, לא העולם שלנו, מצרים. מצרים. זאת לא מציאות שהיא אפשרית. לא יכול להיות שמדיניות חוץ יקבעו לנו פה אם יהיה לנו פה שלום. יקבעו לנו פה אם נוכל לקנות אוכל יקר ובזול. בנקים מחול יקבעו לנו את הריביטים, זה לא יכול להיות הדבר הזה. אף אחד פה לא יכול לקבוע אם פה ילד שנולד בארץ ישראל יהיה לו פה בית, יהיה לו נחלה. זה לא יכול לקרות עוד הדברים האלה. זה לא זמן לדבר על הסרבנות ועל מחאות ולא כלום, אבל אנחנו צריכים לזכור. וההנהגה הישנה, צריכה לשים לב לזה טוב מאוד. הילדים האלה שהלכו להילחם, הם נלחמים הם על הבית. ולא הם, המנהיגים שלנו. המנהיגים שלנו נלחמים על זה שלא יהיה להם משפט עם בכיכר. אם הם יכולים לעלות על מטוסים ולברוח מפה עכשיו, תאמין לי שהם היו עושים את זה, אבל הם מתביישים מעצמם. כן.
אבל את הילדים שלהם ישלחו כולם כמעט. ואני לא אדבר שרה עליהם, אני רק אגיד להם, תזכרו ותעשו את זה בכבוד, תיקחו אחריות בסוף, תדעו כמה מה זה אומר אחריות, לא כמו אסון מירון, כמו אסון ורסאי, כמו אסון ההוא, שהכל עבר וכולם מדברים, נגמר. זה לא יכול לחזור על עצמו. תהיו מספיק ישרים והגונים, לקחת את הרגליים שלכם בסוף, כולכם, כל ה-120 לקחת גז. ואני מאוד מקווה בעזרת השם, שהדור הזה באמת יפתח לו אפשרות חדשה, להנהגה חדשה, אז ההנהגה ישראלית אמיתית, שדואגת לעם ישראל, לילדים שלו, זה בגדול. בוא נדבר על זה באמת, בני, הנהגה, כאילו, די, אני הרבה זמן אומר שצריך רעיון אחד להתלכד מאחוריו או סביבו, או אדם אחד להתלכד מאחוריו או סביבו, או שניהם גם יחד, זאת אומרת, אדם שמביא רעיון, מה עושים להערכתך, לדעתך, היום? מה אנחנו צריכים לעשות היום? מי אמור לעשות את זה? סביב איזה רעיון אנחנו אמורים להיות או להתהוות כדי ללכד אותנו עוד יותר כעם ישראל, לא כאזרחי ישראל, לא אזרחי מדינת ישראל, אלא כבני אדם חירותיים. מה עושים? אם אנחנו מדברים על הרמה החברתית, אני חושב שאנחנו חווים היום מהלך מאחד מאוד, מאוד מאחד. עם כל הצער והכאב שהוא מגיע ממקום של כאב, אבל כל לידה מגיעה עם צירים. וידוע שכמה שהצירים קשים, ככה הילד הזה בסוף יוצא ילד מוצלח. זה קשה להגיד את זה, יש הרבה שכול היום במדינת ישראל, כן. גם בעם ישראל, יש הרבה צער, אבל יש הרבה אחדות. אולי זה יישמע מוזר, אבל הכמותיות של הדבר הזה, וזה שהוא נוגע בכולם, זה הופך את האבל להרבה יותר נסבל, כי כל אחד שהוא חווה את הדבר הזה, הוא אח של כל אחד ברחוב. אני מגיע לבתי אבלים שאני לא מכיר, אתה יודע, אני יצרן של עוגיות, אני שולח עוגיות לבתים של אנשים שאני לא מכיר, שיהיה לה בית אבלים. זה באמת, תחשוב על זה, זה כאילו אם יש בן אדם, יש לו בן אדם אחד שיש לו צער, אבל באים מסביבו עוד הרבה אנשים, וכל אחד לוקח ממנו קצת, אבל באמת, לא בשביל לבוא לעשות על זה וי. בדרך כלל בשבעה שיש לנו בית אבלים כזה של שבוע שנגמרת, אבל אנחנו נמצאים בתוך תהליך שהוא כל רגע, עוד חמש, עוד חמש, עוד זה, עוד בית, עוד בית, עוד בית, וזה מגיע אחד שהוא חושב שזה פספס אותו, פתאום הוא מוצא את עצמו אחרי זה בצער רב, אתה יודע, זה משהו פשוט מדהים, וזה שזה לא נגמר, וזה לא נקודתי, וזה לא נגמר ביום אחד, זה ממשיך, אנחנו כבר 20 יום, והדבר הזה ילווה אותנו, הוא ילווה אותנו, אבל בטוב, זה ילווה אותנו בטוב, כי זה יזכיר לנו, זה יזכיר לנו, כמה טוב היה ביחד, כמה קל או כמה יותר קל לעבור משברים קשים ביחד, כמה זה עושה טוב שיש ערבות הדדית, כמה זה טוב שאנחנו פתאום לא לבד, גם מישהו שהוא היה בודד הוא פתאום נכנס לתוך קבוצה כזאת של עם, אתה לא אוהד הפועל, אנחנו אוהדים את צבא הגנה לישראל, אנחנו אוהדים את הילדים שלנו, אנחנו אוהדים את האדמה הזאת פתאום, אנחנו אוהדים אחד את השני, יש עדיין עשבים שוטים, אחרי זה בגלל השמאלנים, זה בגלל, זה אותם אנשים, שעשו את זה לפני, אבל הרוב של האנשים כולם טובים, היסוד והרצונות היסודיים של כולנו מגיעים מאותו מקום, ומתי שהרצונות האלה לא מתקיימים, אנחנו נמשכים לכל מיני אג'נדות כאלה בשביל למצוא איזה משהו, כי זה לא מתקיים. אז זה הופך לשמאל, וזה הופך לימין, זה בגלל אלף, בגלל ההוא, העצמאים וההוא והזה, זה הופך לכל מיני דברים.
הרצונות של כולנו צריכים להיות מבוססים בביטחון אישי, בערבות הדדית, בעין טובה, ערכים ומוסר, לדאוג לשכבות החלשות שלנו, למוחלשים, לילדים דרי רחוב, לזקנים שלא רואים אותם, משם אנחנו הופכים לחזור להיות עם, משם אנחנו חוזרים לערבות הדדית, והכל מתחיל לעבוד משם, המקומות האלה שפה שנפלנו, הפלנו את הילדים, הפלנו את הכל, אנחנו כהורים, ואנחנו חוזרים למקורות, והיום אמרתי לך, כמו שהתחלתי את זה, והשיבותי לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. יש פה התגייסות של ההורים לילדים שלהם, הם מבינים את העניין, את השכול של הילדים, כי מה שקרה פה זה לא כמו שמספרים לנו הסכנים, הסבות והסבתות, ואנחנו שהיינו גרים פה בגרמניה, בפולין, בטריפולי, יש היום צער של הדור שלנו, של הילדים שלנו, ומלחמה שהם נלחמים, הם בעצמם, ואנחנו ההורים, אלה ששמו בשבילהם את הפתקים כל הזמן, והשפיעו עליהם מבחינה אידיאולוגית, צריכים להבין שאנחנו כבר לא, אין לנו מה לתת להם באידיאולוגיה, לא מימין, לא משמאל, ולא נזכיר שמות, אבל ההנהגה הזאת שאנחנו לימד אותו עליהם, לכבד אותה ולעשות, ונתנו, מסרנו את הילדים שלנו בידיים שלה, אותה הנהגה בגדה בילדים שלנו, אנחנו ההורים מכרנו את הילדים שלנו לאנשים האלה, כי הגענו מהגלות עם כל מיני אג'נדות של טוב למות בעד ארצנו והעבודה והאדמה, אבל מכרו לנו הכי פנטזיות, זה היה מיועד לשרת רעיונות שלא מתאימים לדור שלנו, לדור של הילדים שלנו. אנשים שעשו את זה, זה אנשים שהיו נוכלים, לא, לא ככלל, אנשים שהם רמאים, אנשים שהיו בעלי אינטרסים למשוך לכיוון שלהם, ואנחנו לא לימדנו את הילדים שלנו להיות נוכלים, לא גנבים, לא רמאים ולא אינטרסנטים, אנחנו מלמדים אותם תמיד דברים טובים, וזה יכול להיראות ככישלון נוסף שלנו כהורים, שלא הכנו אותם לחיים אמיתיים. אז אנחנו בתקופה הזאת לומדים שיעור מאוד חשוב על הבשר, ולא מוסרים את הילדים שלנו יותר בשביל שום דבר. ומבחינה פוליטית איך עושים את זה? אנחנו כהורים, כמשפחות, שבט אחים ואחיות, מי שלא ייתן לנו את המענה לבית שלנו, כל אחד לבית שלו כנפרד, ביחד ולחוד, לתת לנו את כל המענה שלנו לצרכים שלנו, לא של לוביסטים, ולא של טייקונים, ולא של כל מיני בעלי אינטרסים זרים מחול ומלפנים, וכל מיני בנקים וכל מיני קונצרנים. מי שלא משרת את האינטרס של עם ישראל כקולקטיב, לא יכול להיות פה. ואנחנו ההורים צריכים לגבות את הילדים שלנו, להגיד להם אנחנו איתכם בהכל. מי שלא ידאג שיהיה לכם בתים, אין לנו עניין. מי שלא ידאג לכם שיהיה לכם פרנסה, כמו שצריך, מי שיקח לכם את הכסף כמו שאנסו אותנו במיסים ומכל הכיוון עם זה, אנחנו לא, אנחנו לא ניתן לזה עד. אנחנו לא נעביר לילדים שלנו, נירש להם פה ארץ אוכלת יושביה. נגמר. זה לא יהיה יותר. איך עושים את זה בפועל, בני? איך מרימים תנועה מלמטה? איך העם הזה מתקומם? קם? קם? איך עושים את זה בפועל? המילים הטובות האלה, איך יוצקים אותם למציאות? בוא נשאר, בוא נגיד לך. קודם כל, אמרת איך אנחנו מתקוממים. נגד מי? עם החוק האלוקי. קמים כעם, כן. החוק האלוקי אומר, בונייך ומחרבייך ממך יצאו. איך עושים את הדבר הזה? איך מביאים את זה למצב של תנועה כזאת? או שאני רגיל לקרוא לזה, איך מביאים לתודעת גאולה, תודעת משיח, מילה אדוני אליי. הסדר הראשון של הדברים זה להתאחד סביב רעיון. כמו שאני עכשיו, מה שהסברתי כרגע, אנחנו מתאחדים סביב רעיון, שכל מה שאמרנו, אנחנו שבט אחים ואחיות, משפחה אחת, ערבות הדדית ועין טובה. יהיה בחירות, יהיה זה התחיל למעלה. קודם כל, לראות שאנחנו באמת הצלחנו להשתחרר מחבל הטבור,
של מה שהעולם הישן היה נותן לנו, ואנחנו רוצים עולם חדש. אנחנו רוצים לייצר אותו בידיים שלנו. עולם חסד ייבנה. הוא לא השם אמר והיה עולם, הוא נבנה בחסד. זה עולם של הבני האדם, שהם, העולם הזה הוא חומר ביד היוצרים. עם ישראל הוא הדוגמה האישית לעולם כולו. ואנחנו פיילוט לכל העולם, ותזכור את המילים שלי. אנחנו נהיה הפיילוט לכל העולם. כי זה בשביל לעשות פיילוט, אתה לוקח משהו קטן. עם כמו עם ישראל, שהוא עם לא יהודים, יהודי ארצות הברית, יהודי גרמניה, יהודי זה, עם ישראל. מדברים על זה שהולכת להיות פה נהירה בגלל אנטישמיות וכל מיני דברים כאלה לעלות לארץ ישראל. לא, תהיה לפה נהירה בגלל שזה המקום הכי טוב לחיות בו בעולם. בוודאי. אבל מתי זה קורה? ואיפה יכול, זה רק יכול לקרות? רק פה, רק בארץ ישראל. מפה זה יתחיל וזה יהיה דוגמה אור לגויים. איך עושים את זה? שוב פעם, זה רעיון שצריכים להתאחד סביבו. זה שידור שאנחנו עושים אותו. וצריך להפיץ אותו. את הרעיון שאנחנו למקום ההוא, לבעל המכה הזה, לא חוזרים. לבעל המכה הזה אנחנו לא חוזרים. ואנחנו לא נביא את הילדים שלנו לבעל מכה ומתעלל. מה שהחמאס עשה, הם יתנו את הדין. ומה שההנהגה עשתה, הם יתנו את הדין. אבל תזכור דבר אחד מאוד פשוט. בזמן הזה שאני ואתה מדברים, עם השביעי באוקטובר, לא היה הסטופר להידרדרות החברתית שהגענו אליה, אתה היית סופר את הגופות האלה מיהודים שהרגו אחד את השני. וזה היה רק התחלה, התחלה של מלחמת אזרחים. זה היה התחלה. תתאר לך בצפיפות של 150 אלף איש, אחי, בקפלן או בהפגנות, איזה מישהו עושה איזה משהו, ואם תשאל אותי, זה נס. שלא קרה איזה מישהו מסלנו, מתוכנו. מהברברים של השמאל או מהברברים של הימין. שהיה מביא את זה למקום שיש פה התקלות, ואז היה מתחיל כשצף מים, אחי, שאי אפשר לעצור אותם, אחי, בצפיפות כזאת של אנשים, לאן היית יכול להגיע? לאן היית יכול להגיע? וזה היה כזה קרוב. נכון. יש בר תיעודים שהוציאו אקדחים אחד על השני, אחי, לאן הגעתם? לאן ההנהגה המטורללת הזאת? לא מדבר על ימין, מדבר על הכל. כי מה שמייצר את הימין זה שיש שמאל. מה שמייצר את השמאל זה שיש ימין. הקונטרה הזאת שמייצרים אותה. לאן הגעתם? לאן הבאתם את האזרחים? ולא בגלל שיש פה ויכוח אידיאולוגי, אח שלי יקר. יש פה אחי מלחמה מי יושב על הכסף, על הג'ובות. זה הכל. בצורה כל כך שלא מעניין אותם כלום, אחי. רק זה. האגו שלהם. מי יכול להכניס עוד אנשים משלהם, ואיפה אפשר להביא עוד קומבינות, הם קמים בבוקר, שמע מה אני אומר לך את זה, ואני יודע את זה אחי מבפנים, הם קמים בבוקר, המשכורת שלהם זה בונוס, הם קמים בבוקר לקומבינות, למכרזים, לאישורים, לחתימות, לאישורים, לאשר לזה, לאפשרות של זה, אחי, זה, זאת מצרים אחי, זה שיעבוד מצרים, זה שיעבוד מצרים, אנחנו אחי בשמחת תורה מתחילים את התורה מחדש בפעם האחרונה ולמדנו ממנה הכל, לא חוזרים על אותו דבר וסומכים כמו חבורה של אידיוטים מספרים, איזה יופי, מתחילים מחדש, זה נגמר, זה נגמר. איך עושים את זה בפועל? מילה אדוני אליי. עכשיו אני נמצא בכל מיני קבוצות של הליכוד, כי אני כביכול ליכודניק, אני באמת ליכודניק מבית אחי, אבל זה כבר לא קיים, זה לא מייצג שום דבר,
זה לא מייצג את הערכים שגדלנו עליהם, זה לא מייצג את העניין של הערבות, זה לא מייצג, ומעבר לזה, בהיכרות שלך איתי בשלוש שנים האחרונות, זה לא מייצג את מה שאני מסתכל עליו, אחי. שמאל דוחה, ימין מקרבת, כל מי שמייצר דחייה בעם ישראל, מבחינתי הוא שמאל. גם אם הוא נחשב בהגדרה לימין, אם אתה מייצר פילור בעם ישראל נגד אנשי שמאל, והם רוצים להתחבר, ואתה אומר, הם משומדים, והם זה, לא אחי, אתה שמאל דוחה. במציאות שאני מדבר עליה, ויש דרך לעשות את זה מבחינה טכנית גם, עולם כמנהגו ינהג, אתם תבחרו מי שאתם רוצים, כמו שעשיתם פעם, לא את האנשים האלה, יהיה אנשים חדשים, אבל בכל הצעת חוק שמיועדת לטובת הציבור, לטובת העם, זה יהיה 120 ידיים שמרימים אותם, אף אחד לא יהיה חסר, לא יהיה מתנגדים, וזה לא יעבור בחוטו של כל, כי אתם תצביעו רק על דברים שמעניין את העם, ולא יכול להיות בכך על זה בכלל, אתם סך הכל חותמות גומי, זה הכל, לרצונות של העם, לא של כל אחד מהשוליים, וזה ייקח כספים קואליציונים לפה, וזה ייקח קצת לשם, לא, לענייני ליבה, לענייני ליבה, לדברים שחשובים לכלל עם ישראל, ויש את הדברים שנמצאים בשוליים, אחר כך הם יגיעו, קודם כל מה שחשוב לכולם, יש להתמקד במחבר, ולא במפלג, בדרך זה, כל הרצונות של כולם יתגשמו, בדרך זה, גם כל הרצונות המיותרים של כולם יתבטלו, כי מה שכבר לא ענייני, והוא לא נוגע בטובת הכלל, וגם לא מטיב בקצוות לאנשים, אלא יכול לגרום לרעל, לכל השאר, את זה צריך גם לגזור. גם את זה צריך לגזור. מי שרוצה להעביר רע קטן, תפוח אחד רקוב, הורס את כולם. אז צריך להבין את הגישה. צריך לראות את טובת הכלל, ולהיות חלק מהכלל. ומשם זה יתחיל. כשאתה אומר מילה אדוני אליי בני, מה בפועל אדם שעכשיו מקשיב וצופה, ובוא נגיד מזדהה מה שאתה אומר, או מרגיש שזה נכון, מה אמור לעשות אדם כזה? מילה אדוני אליי, מה זה אומר? תראה, צריך לשים, לתקוע דגל, סוג של דגל, יכול להיות כמו להתחיל כבר במיידי, רשימה, אני מאוד נמנע מלהשתמש במילה מפלגה, כי המילה פלגנות יורדת מהפרק, אני הולך יותר על ידי כדי תנועת גאולה, תנועת גאולה, תנועת גוף לגאולה, בוא נגיד שהתנועה הזאת שאני מדבר היא גם תנועה פיזית, שמרגע שאנחנו רואים את הדברים, הבן אדם קם, ואולי יש לינק שהוא אומר, אני מילה אדוני עליי, אני, הוא לוחץ, כמו סרווי כזה, או רשימה של מי נהנה לשאלה מי לאדוני אליי, לקריאה הזאת. כן. שיהיה לנו רשימה של כולם, שצריכים להבין, ואני אומר את זה בפירוש, שאנשים לא יבעלו, אמרתי לך מהקבוצות שאני נכנס ומדבר, יש בקבוצות הרבה אנשים של שמאל קיצוני, שהם לא שמאל, אבל הם מפחדים מהדת, ואני מבין אותם, אנחנו, זה לא קבוצה של החזרה בתשובה, אני לא בן אדם דתי, אני לא בן אדם דתי, אני אח שלכם, לא, אבל אתה אומר גאולה, אתה מדבר, גאולה, אמרתי לו, זה כמו שאתה עכשיו אומר, יש לך הוצאה לפועל, אתה חנוק כבר כמה שנים, ובא מישהו ועזר לך, יעשו לך הלוואה, זה שדאג לך להלוואה מהמשפחה שלך, זה המשיח שלך, ומה שאתה חווה שהשתחררת מזה, זאת גאולה. ממה אתה מפחד? שיש לך משיח בחיים? שזכית לגאולה? אני לא יודע מילה אחרת, יש לכם מילה אחרת לזה? שאתה רוצה להגיד שיש איזה דוד פרייר שאני לא אחזיר לו את הכסף, ושיחקתי קומבינה למערכת, התחלקתי מהכל. מה יותר נשמע נורמלי? אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד לכולם, מי ששומע את השידור הזה, ומי שאנחנו נפיץ וישמע אותו אחר כך, את כל הדברים האלה שאתם צריכים בו גאולה, חובות, הוצאות לפועל, דוחק, חנק,
שזה לא משהו שהוא מנותק מהמציאות שאנחנו נמצאים בה, כי תראו מה שהיום מחזיק את כל הסיטואציה, כל החדשות, אין תקציבים, אין תקציבים, אין תקציבים. אז מה, איפה כל הכסף? שחררו את האנשים. ואני אומר לכם, מי שרוצה גאולה אישית, קודם כל, ואחרי זה גאולה כללית, תתחברו לרעיון של מי לאדוני אליי. צריך לעשות לינק, שהוא נקרא מי לאדוני אליי, ושכל אחד ילחץ, השם שלו ייכנס, אחי, עם תעודת זהות שלו. שהוא נהנה לקריאה. שהוא נהנה לקריאה. מה עושים בינתיים? שיפיץ את הלינק הזה לעוד אנשים, שיביא אנשים לתוך הלינק הזה, של מי לאדוני אליי, של ענייני גאולה, אישית. איך שאתם רוצים תקראו לזה. שיבוא איזה משיח לכל אחד ממכם, ויבוא ויגאל אתכם, אחי, מהחובות שלכם, מהבעיות שלכם, שיעזור לכם בשלום בית, שיעזור לכם בכל מיני דברים שאתם צריכים בו תיקון. זה כל הדברים שאנחנו דיברנו עליהם. רק לא התמקדנו לשאול את הדבר ולהגיד, כי אני מאוד נמנע. מאוד נמנע. כי כל פעם שאני מדבר על זה, בני, אנשים מפחדים לי לדבר על גאולה, להגיד משיח. למה? מה אתם רוצים? שיבוא איזה מישהו יעזור לה, איזה פרייר? המשיח לא פרייר. אתם צריכים לרצות אותו שהוא יבוא, יסדר לכם את הכל, אבל הוא לא בגלל שהוא פרייר, בגלל בשביל זה שהוא נולד בשביל זה. והוא לא יגיד לכם לחזור בתשובה, לא לגדל פירות ולא כלום, אבל כן הוא יגיד לכם, תזכרו את אשר עשה לכם העמלק, אני לא אשאר פה כל הזמן. תזכור מה שהוא עשה לילדים שלכם, לאנשים שלכם. תזכרו שמה שגרם לזה, זה דרך הזכות ועין טובה איש על רעו. זה שנאת חינם, עבודה זרה, תאוות ממון, תאוות בצע, אבון מכירת יוסף. אתם מוכרים את יוסף וממשיכים למכור את יוסף וזה לא מפסיק. עם ישראל לא מוכר יותר, לא את האפודים שלו, לא את הנשקים שלו לאף אחד, לא משתמש בזכות הכסף של הציבור, ואונס אותו והולך עושה עם זה קומבינות, זה נגמר, צריך להתחיל לשים לב לעין הדבר הזה. זה ירד לכם במעם, זה ירד לכם בביטוח לאומי, זה ירד לכם בהכל. אם תמשיכו להיות עיוורים, ולא תהיו ערבים זה לזה, האונס הזה והעושק הזה ימשיך, אפשר לשנות את הכל. איך עושים את זה? לינק. מי לאדוני אליי. ומשם, שכבר זה יהיה מוכן, שתיגמר המלחמה, אתה תראה שיש לך 300 אלף, 400 אלף איש, מיליון איש, אחי, תדע שאחי אתה, הים הולך להיפתח. וזה עלה לי ככה ברעיון. רגע בשיחה, זה יותר פרקטי, להגיד לך לפתוח מפלגה והכל, אפשר לעשות תנועה חדשה, תנועת מילה אדוני אליי, אני בעד. ואחרי זה, לא צריך לבוא לכנסת, רק את הנשיא, להחליף אותו, ולהושיב שם בן אדם אחד עם מגפון, שיושב למעלה כמו על סוכת מציל, הוא אומר לה, הוא ראו ימינה לפה, זה לא להכניס אותו, זה לא מתקרב, לא זה. הוא אין נאמן. שידאג ליישר פה את הכל. שהעם בוחר בו. בלינק של מי לאדוני אליי. נשמע פרקטי? לעת אתה, כן. נראה מי ירים את הכפפה וייצר את הלינק הזה, מי לאדוני אליי, עם דף שאוסף את האנשים אליו. חשוב מאוד שאנשים יבינו, לא מדובר במהלך של דת. כן. מדובר במהלך של יהדות. זה מהלך שכל הילדים שלנו, אלה שבמסיבות, ותאמין לי אחי, אני הולך למסיבות. שם מדברים על גאולה ועל משיח, אין לך מושג כמה. והיום בגלל הצרה, כולם מדברים על זה. אבל הילדים האלה דיברו על זה הרבה זמן. זה דור שגדל אחי לתוך מרוול, לתוך DC קומיקס אחי. זה דור שגדל על גיבורי על. זה דור שמחכה לגואל אחי, לאיזה גיבור על אחי. זה ב-DNA שלהם. זה דור שהדור הצעיר בכל העולם
זה דור שהוא נולד לתוך עולם של גאולה, אחי. איך שלא תסתכל על זה, אחי. זאת המציאות. הדברים מאוד פשוטים. אני יודע שזה נראה מסובך. יש לנו, אחי, 4 ערוצים, כל היום משדרים לך עם פרצופים רציניים וכל זה, אחי. מי שעומד מאחורי את הערוצים האלה זה בנקים, קונצרנים, טייקונים, אותם אנשים שלא רוצים שיראו אותם מאחורי הקלעים. אבל הניצחון של הציבור, של העם, נמצא ברשתות החברתיות. ואתה רואה את זה שם חזק מאוד. בני. אח שלי יקר. קודם כל תודה רבה על המילים והכוונה. אני מתעתד לחתוך את השידור הזה ספציפית ולשתף אותו, ואני אשלח אותו גם אליך כדי שתשתף אותו. מי ייתן ודבריך יתקיימו כאן במהרה בימינו. אמן. אני מאחל לכולנו, לכל העם ישראל, לשמוע את מה שאמרת ו... להתייצב, פשוט להתייצב. בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה, שי, שמחת אותי מאוד. שיהיה לנו המון בהצלחה לכל עם ישראל. אמן. זמן פדות לישראל, אחי. אמן. מילה אדוני אליי. תודה, בשורות טובות. מילה אדוני אליי. אמן.